מגב, רואים מה נשמע? מה נשמע? אתם נראים לי עייפים או שזה לא? לא, אנחנו פה כדי להגן ולשמור על עם ישראל. מעבר לכך, אנחנו מאחלים להם שאנחנו נעבור את התקופה הזאת ביחד, ואנחנו פה לשמור ולהגן עליהם. אמא דואגת בבית משבת, אתה לא, אז זה הזדמנות להגיד משהו? אמא דואגת, זה נכון, אבל היא יודעת את המשימה, והיא יודעת מה אנחנו אומרים לעשות פה, ואנחנו, לא רק אמא שלי, בעצם כל האמאות והמשפחות פה של הלוחמים כאן, ואנחנו שומרים עליהם על... אתה יודע, אנחנו שומרים עליהם שאנחנו, הם יודעים מה אנחנו עושים, תמיד, בכל רגע נתון. יש רעל, יש מוטיבציה? תמיד יש רעל, ויש את המוטיבציה הזאת להגן ולשמור. אני רוצה להגיד משהו לעברה, לאמא, אתה יודע, פגשתי אותך בשומר החומות, בשנתיים. ראית אותנו, ועוד אמא שלי אז לא ישנה, ועכשיו היא בכלל לא ישנה, אבל אנחנו פה לשמור על עם ישראל, לשמור על הדרום, להחזיר את השקט, ובעזרת השם מנצח במלחמה הזאת. אין לי עוד מה להגיד, אין לנו ארץ אחרת. אין לנו ארץ אחרת, וזהו. תודה, ואתה במילה? אני עזבתי אישה בהיריון בחודש מתקדם, עם תינוק קטן בבית, אז יאנה, אשתי היקרה, אני אוהב אותך, ואת הילד שלי תאו. ולכל עם ישראל, אנחנו פה, כדי שאתם יכולים לישון בשקט. עמליה, עופר, אני אומר לכם, אני לקחתי לעצמי משימה להסתובב בין כל היחידות האלה, וממש הם נחושים, לא שום דבר לא ממצמצים. אתם צריכים להיות רגועים בבית, אני רואה גם אזרחים מאוד שבאים לפה, מחלקים להם אוכל. אז אפשר להגיד, המורל בסין, ואנחנו רואים את התוצאה, האנשים האלה נחושים להשמיד את חמאס. בשלב הזה אני מחזיק את השידור אליכם. ברנוק שלנו יש אותם, ולהם יש